מה אתה יכול לספר לי על המחנה? כיף מאוד! במחנה התאהבתי בו. אז מה? המחנה אצלי הוא מצוין. גם אצלי. תזכרו, לא עזר. תודה, הכי טוב שבעולם. מצוין, זה הצלחה. ענקי. מה יש לך להגיד על המחנה? ממש טוב. אחלה. וואי, איזה פרגונים. מה יש לך להגיד על המחנה? כן. מה יש לך להגיד על המחנה? מאוד טוב. וואי. הכי טוב שהייתי אי פעם. מה יש לך להגיד על המחנה? כיף מאוד. הוא שולט. אלון נתן לי בוב נשיקה. אני ראיתי. מה יש לך להגיד על המחנה? אלוף. מצוין, אלוף. מה יש לך להגיד על המחנה? מצוין. וואי. לא מספיק ימים. עידן, מה יש לך להגיד על המחנה? כיף להסתובב. לי זה קרה אתמול שירה. מה יש לכם להגיד על המחנה? הוא כיף מאוד, כיף לעשות את הכבוד ולבעוט באנשים שדוחפים אותם. ולך, מה יש לך להגיד על המחנה? הכי כיף. הכי כיף. כיף מאוד במיוחד במקוללה. כיף מאוד ומאמץ. מה הכי אהבתם במחנה? אני הכי אהבתי את ההפלות ואת הקרבות. אני הכי אהבתי את M&A. M&A? אני הכי אהבתי את הכל. מה את הכי אהבת? הכל. הפלות ו-M&A. מנועם הכי אהבתי. הכל ואת M&A. הכל. מחנה? סלטות. פליק פלוק וסלטות. מה אני הכי אהבת? אהבתי לנגן ואת הסבא ואת אבא. הכל, אני הכל. הכל. מה את הכי אהבת במחנה? איך הם? את הכל. איי. אבל זה לא מספיק. מחנה? אקרובטיקה. מה לי לעשות הרבה? אני הכי אהבתי במחנה את לירן. את לירן? לירן. אתה גם הכי אהבת את לירן? אני הכי אהבתי שאני רוצה עוד להתאמן. אין בעיה. זה לא מספיק. זה לא מספיק. אתה לא רוצה שכבר נתחיל את בוב. בוא ניתן לי סטירות. בוב, מה יש לך להגיד על המחנה? כולם.